שלום הרב פז, יש משהו שמפריע לי, ברוך השם הרבה דברים בחיים שלי הולכים בכיוון הנכון, אבל דווקא בעבודת השם אני מרגיש התנגדות. הכל הולך קשה ואני לא מצליח להתקדם, מה לעשות? בעבודת השם זה הפוך מהכל, ברגע שיש התנגדות דווקא זה מוכיח שהכיוון הוא נכון, זה דבר ראשון. יש הבדל בין התנגדות שהיא חיצונית, שתמיד צריך לכבד את הסביבה, במיוחד את ההורים, ויש התנגדות פנימית, שאדם רוצה להשתנות ולהתקדם, ומשהו שם הולך לו קשה עם ההרגלים שלו, עם תנועת הנפש שלו, עם האישיות שלו, שדווקא קושי לא מעיד על כישלון, קושי מעיד על מנוף להתקדמות ולהצלחה. ככה זה עובד אצל הקדוש ברוך הוא. אני אסביר, כשבאו להמציא כלי תעופה ראשון היו שתי אפשרויות. אפשרות אחת למצוא משהו שהוא קל יותר מן האוויר, להמציא איזושהי המצאה שעל ידי הקלות זה יעלה למעלה, אולי כמו כדור פורח. האפשרות השנייה זה בעצם למצוא משהו שהוא לא קל יותר מן האוויר, אבל הוא יכול להשתמש בהתנגדות של האוויר ככוח עילוי ולעלות למעלה. ורואים שהיום התעופה היא ככה נוהגת כמו ציפור שפורסת כנפיים ורוכבת על האוויר, ככה היום המטוסים שלנו הם כבדים, אבל מצליחים להשתמש באוויר בשביל להתרומם ולטוס קדימה. וכך זה בהיבט הרוחני, כשיש התנגדות, זה אינדיקציה א' שיש פה עם מה לעבוד, והתפקיד שלנו זה לזהות את הפוטנציאל שבהתנגדות הזאת ובעצם למצוא את כוח העילוי ולעלות על ידי זה למעלה. לכן אם אתה מרגיש התנגדות, אז קודם כל אל תיבהל. יחד עם זאת תהיה מספיק פיקח לזהות את המנגנון של העילוי וההצלחה שלך. תעלה עם זה למעלה.